עוד וידאו לערוץ שלנו. היום החלטתי לעשות משהו קצת שונה. אתם שואלים אותי למה יש לך לוקי בלוקס ביד, שאם אתם לא יודעים זה מוד שלוקי בלוקס אתה יכול להוריד אותו, והוא נותן לך את הלוקי בלוקס שזה הדבר הזה שפה. אז החלטתי לעשות משהו כזה. יש לי פה 64 לוקי בלוקס, ועוד זה, והחלטתי לעשות משהו כזה. אני ארוס את כל הלוקי בלוקס, את ה-64, או עד שאני אחשוב שאני אהיה מוכן, בשביל להילחם נגד המוטנט קריפר. ואז ככה אני אבדוק אם אני יכול להרוג את המוטנט קריפר לפי מה שנותן לי הלוקי בלוקס האלה. הלוקי בלוקס יכולים להביא לי דברים טובים כמו דברים רעים. אז בואו נראה איך המצב שלנו יהיה. או יופי, ישר על הראשונה כזה של חליפה של איך קוראים לזה? חליפה של אור, חליפת אור. מהעברית שלי? יופי, זהב. בשביל תפוחים מזהב. ואסור להשתמש בדברים של העצים ודברים כאלה, כי זה לא נחשב. בוא נחבר את זה פה. עוד אחד. פטריה. טוב. נראה. Well trends your problem. כאילו מה הבעיה שלך? יופי, אני יכול להשתמש בזה בשביל להרוג כל מיני אויבים קטנים שהיו לי פה. טוב, אוכל, אתה יודע, יכול להרוג מוטני רעב וכאלה, אתה יודע. או קשת. מה יש לה? יוש, זה ממש טוב הקשת הזאת. זה לוקי בואו. קוראים לזה. אבל אני צריך חצים כאילו. זה לא צריך את זה. היי, כלבים. יש לי את הצבא של הכלבים שלי. כלבים. כלב. תתקוף. תתקוף. יופי. לתקוף. כלבים האלה דפוקים או לא יודע מה. בוא נראה. יאללה. יופי, זה בשביל לעשות את הכישופים. אז אני אהיה לי את זה. בוא נראה עוד. הופ. יש. פה זה פשוט, בונה פה איזה משהו שמביא לי את הדברים האלה. טוב, אז אני אמות. מה לעשות? אני לא מת. באמת בוא נראה קצת את הדברים האלה שלא חשבים. בוא נראה. זה. מה עוד חשוב? זה אני לא צריך. אוכל בינתיים לא. יופי, מתתי. אגב, עשיתי את הצורה כדי שמה שאני אמות אני לא אאבד דברים. בשביל שזה יעשה יותר הוגן. החתול הזה עושה פה. טוב. איפה אני? אני באיזשהו משהו שאני נמצא איפה שניסיתי את הלוקי בלוק. בוא נראה. נראה ככה, או מפה. ציט. טוב, זה כבר לא איפה שהייתי את הלוקי בלוק. גם פה זה קרה לי, מה שקודם. טוב, בוא נראה מה עוד. אני לא רוצה לעשות פה שיחה על כל דבר. מה זה? קריפר. קריפר משהו, איזה קריפר מיוחד או משהו כזה. ביצה של האנדר דרגון. זה לא חשוב לי. טוב, אני נמצא ליד פה, אז ליד מה שבניתי, אז זה ייתן לי את המהירות. אבל... אני יודע, זה חשוב. רגע, מה יש לה? לא יודע, בוא נראה. טוב. מה, אני כל חזק שהרגתי את זה במכה אחת או מה? נראה, תיבה. בוא נראה משהו חשוב. עצים, אני יכול לבנות עם זה ככה את התיבה של הזה של האינבנטורי. לא צריך את זה. טוב, בוא נלך מפה שנייה, כי נהיה פה די מעצבן. פה סבבה. עוד אחד. לוקי וילייר. יש לו משהו? לא נראה לי. כל דבר, אני צריך משהו של יהלומים. איפה? Fuck you. יש לו 26 חיים. יופי. ועדיין מורעל, אז אני מקווה שאני אשרוד. תמותו. טוב, יש לי לב וחצי. בוא נחי פה. לכאן. טוב, לכאן לא. העולם הזה יותר מדי הרוס. טוב, בוא נראה.
בינתיים אני הולך מאוד לאט, בוא נראה. הופ. הופ. 2 מבא 1. הופ. אוי, יש שם חרב, יש שם חרב. נראה את חרב, יפי. חרב, נשים אותה. פה. יופי. יש ללוקי בלוק. לא, לא, לא. הופ. יש. הצלחתי לצאת בגלל שעמדתי פה בקצה. אם לא הייתי תקוע פה ואז הייתי מת. אוי יפי, עוד חרב שיש לי. עוד אחד כזה. יופי, יופי. למה אני מופיע על העץ אם הלוקי בלעייר אותו עוד פעם? לא חשוב. בוא נעשה פארקור פה בין העצים. נזמין את הקריפר על העצים. לא יצא כלום. הקריפר, קריפר, קריפר. אני מופיע פה. יאללה, פה. תזוז. נו, היי. זה חשוב. לבה זה יכול לעזור. צריך לשים לו לבה, ואז יורד לחיים. אגב, לא העליתי סרטונים איזה כמה ימים, כי זה... מה רציתי להגיד? כן, לא העליתי סרטונים איזה כמה ימים בגלל שהתחלתי לעלות מודים בשביל לעשות את הסדרה הזאת. אז לקח לי את הזמן. אין שם איזה לוקי בשכחנו למעלה. בוא נראה לקחת אותו. אפיק. לקחת את דברים. הופ. הפרקור שלי נודע על ידי רבים. איפה? לוז. יולו. הופ, זה נראה כמו מריו. בוא ניקח את התיבה. סתם תגיד. טוב, בוא נעיף את כל הדברים שאנחנו צריכים. בוא נראה את זה, את זה. זה יותר טוב ממה שיש לנו. את זה. חלב זה חשוב כדי להוציא את האפקטים של מה שישימו לנו. ישימו לנו איזה משהו. פה הכל. וגם את זה, כי יש לנו את זה שזה יותר שווה. או זה הרבה יותר שווה, בוא נראה. מתחיל להיות לילה וזה לא טוב. שאני יכול להעביר את זה לטעם סיידי, אם אני חושב להתחיל את זה. הנה, הופ. יופי. לא חתול. חתול לא. לא. תהרג אותי, אבל אל תעשה כלום לחתול. לא, חתול. לא. אני מת. טוב, גם לא אכפת לי כל כך. לא נורא, אני מת. מה יש לעשות? אגב, העליתי איזשהו מוד שמחליף את איך שיעמוד הדמות שלי, של סטיב. ילמים. לא נפל לך לפה, נכון? מה זה? הוא מטפס. פק יו. איך? מה זה חתולס אנדרמן או מה? תמות. לא. צריך להירגע. בוא נלך לפה. נכנס. איזה קטעים? מה קרה? השפה הזאת. אני לא אשתמש עליהם בחלב בשביל להעיף את האפקט, כי זה לא נראה שווה בינתיים. נשמור את זה למקרה ש... מה אני מדבר? זה לשמור. יאללה, הנה. אין לי יותר את זה. אני אפתח את הסקיפר לפה. יופי. הופ. לא, יש. הצלחתי. בעיקרון היה אמור ליפול עליי לבה, אבל שמתי לוקי בלוק לפני שזה נפל עליי. ולא באמת. איזה יפה. בוא נרביץ קצת. הופ, אני מרביץ. למה לא יכול להרביץ? רוצה להרביץ. לא נורא. בוא נמות כבר. איזה מלא שמתי את הקטע הזה כדי לא לאבד את הדברים. מה שאני מת. אני רוצה לראות אם אני יכול לחזור לאיפה שהייתי קודם. כי איפה שהייתי קודם היה עוד הרבה לוקי בלוקים. או לוקי בלוקס, או לא יודע איך אומרים את זה. מה זה? יש פה איזה זומבי. גם החלפתי את התנוחה של הזומבי כדי שילך בצורה אחרת. זומבי עם 20 של חיים וחליפה. נראה לי שאם אני הורג אותו הוא נותן את החליפה שלו, לא?
כנראה שלא. לא, עוד אחד. קצנים הזומים פה. מה שטוב בחרב הזאת היא שזה. אני אשים את מזה. יופי. בינתיים אני לא חושב שאני יכול להרוג את הקריפר לפי מה שיש לי, אבל צריך להיות אופטימי. יש שם ילמים למעלה. יש לזה משהו... אוף, אני לא יכול להוציא את הילמים האלה. טוב, נשב פה קרוב למקרה יש פה את הקסדה שזה כן יכול להיות טוב לי. זה קקיטה. כנראה שאני מקבל את כל מה שאני מוציא. בוא נראה. לא. אני דפוק קומה. אהבתי את החליפה של הכישופים, באמת. טוב, לא נורא. בוא נוציא את כל הדברים האלה שלא חשובים. לא, זרקתי זהב, ואת התפוח... טוב, אני צריך להתחיל להסתכל על מה שאני מעיף. אתה יודע מי אני אעיף בלי לחשוב על פעמיים? אותך, טוב אחר, 15 התקפה או שזה רק אני נראה לי? הוא נראה קריפר. יש לו 20 חיים. הוא בורח, לא יש לי 5 התקפה, אבל זה שורף, אז זה טוב. טוב, בוא נראה, עוד לוקי בלוק. הופ. לא. הופ. לא. אני מרגיש שהמזל יהיה פה. זב, זה, למה כבר יש לי? שלא צריך עוד. הופ. חצים. רק חצים בלי הכסף. בואו נראה כמה חצים יש לי, 23. יש לזה אינפיניטי. לקשת הזאת. זה לא חשוב. בואו נראה איך זה יורה. יופי, זה גם יורה את זה עם אש. טוב, אני אעשה קבב מהקריפר הזה. לא, אני לא צריך על זה. יופי, הופ. יש למות. תראי לחיים. חיים שלי. צילו. זה גרועל. טוב, לפחות אני לא מבין את הדברים ממה שאני מת. נשאר לי רק 6 לוקי בלוק. ואני מקווה שאני צריך לשרוד. הופ, זה לא. לא. תחשוב על סטיב הקטן. יאללה, בוא נראה עוד. אתה. תביא לי משהו. לא, זה לא. תביא לי משהו. בוא, אני צריך לבחור אחד מהם. נבחר את זה. הופ! לול. טוב, נבחר גם את זה, אם כבר. בגלל זה אמרו לי תבחר אחד מהם, כי אחד מהם מתפוצץ והשני לא יעשה לך משהו דברים. יש לי את זה, את התפוח של נוטש. נראה לי קוראים לזה ככה. מה זה טוב, זה נותן לי זה, שיהיה לי עוד חיים. לא, החרב שלי יותר טובה. היא שורפת אותך. הופ, אחרון. טוב, אז עשינו את כל הלוקי בלוקים. עכשיו רק צריך לחפש מקום בשביל להרוג את הקרפר. את המוטן קרפר. זה מסוכנים פה. נתחיל לפה אזור מסוכן. כמו אזור התעשייה של פתח תקווה. טוב, בוא נראה. הנה, בוא נעשה את זה פה איפה שעשיתי את הקרס מוד שלי. קרס. יופי. יאללה. איזה קריפר, איזה זומבי מוזר. טוב, בוא נעשה את זה כיום. שנייה. יופי. הכל הפך ליום. נהוג את זה שפה. רציתי להראות לכם את הדברים שהשתמשתי בהם, אבל לא, זה העדפתי שלא. אני אקח את המנזנה, את התפוח הזה, הזהב, תפוח של נוטש, ועכשיו בוא נלך נגד המוטן קריפר. זוז! בינתיים אני אלך בצורת התקפה בגלל ש... לא, בוא נצא. אני אצא וירה לו עם החצים. פאק לקריפר. יאללה, בוא נראה לך. לא, הסקלטון עם משהו כבר שמה.
לך תמות עם הקריפר שלך. טוב, האמת שזה לא היה כזה קשה כמו שאני חשבתי. טוב, אני לא פחדן, אני לא יכול להיות ככה. הוא לא כזה חזק. הופ, עוד אחד. החץ האחרון. בואו, חתולים, תקפו. הם דוחפים אותי, חתולים דוחפים אותי. יש, הרגתי אותו. לא. טוב, איזה כיף, הרגתי אותו. אתה יודע מה, אני אהרוג אותך באותה צורה שאתה הורג את האנשים, מה זה מרגיש? חתולים? חתולים לשלטון. טוב, אז... איזה חץ קטלני. טוב, אז במה שראיתי את הקריפר הוא נתן לי את הדבר הזה. שזה אין לי ממש מושג מה זה, נראה לי שזה ביצה של קריפר או משהו כזה. ויוצא שם איזה מיני קריפר או משהו כזה. טוב, אני מקווה שאהבתם את הסרטון. הצלחתי לנצח את הקריפר. מוטנט, אבל אל תדאגו, אני גם אעלה לפה עוד בוסים קשים יותר מהקריפר, כמו למשל נראה לי, אני אלחם נגד המוטנט זומבי, המוטנט אנדרמן, וגם נגד, כן, המוטנט זומבי והמוטנט אנדרמן, ועוד כל מיני כאלה שחשבתי. אני לא אלחם נגד המוטנט ספיידר, כי זה די קל, הוא לא כזה קשה להרוג אותו. יש לו רק 50 חיים, אז נראה לי זה יהיה לא כזה פייר. טוב, אז אני מקווה שאהבתם את הסרטון הזה. הצלחתי להשלים את מה שאמרתי, ואני מקווה שאהבתם את הסרטון. שימו לייק לסרטון, וניפגש בסרטון הבא לערוץ שלי. יאללה ביי, ביי ביי.